מה קורה פה? יאללה, זה סרט. לא, או, אדוני פרק. לא עליי אבל, לא על המצלמה. לא על הבא. אח! יאל, יאל, את תהיה רטובה. קומי, קומי, אלצ'וק. איפה אנחנו? איפה אנחנו? בשלג. איפה בשלג? אח! לא על הפנים! אח! אח! בואו, בואו ליד האי שלג, בואו נצלם אתכם. יאלי, בואו. יאללה, תעשו שלום צ'אפי לאי שלג, צלמו לידו. יאללה, ליד האי שלג, יאל, זה היה מוגזם. תמיד האחרון שלך הוא בעייתי. רגע.